לפני 15 שנה דוב קוטב כמעט הרג הצלם הטבע עמוס נחום. כעת בגיל 65 הוא חזר כדי לנסות ולצלם את דוב הקוטב שוחה פנים אל מול פנים ללא הגנה בקנדה הארקטית. יונתן ניר ודני מנקין, צמד קולנוענים ישראלים וצבע צילום מיוחד מארצות הברית, תיעדו בשבוע האחרון כשהוא הגשים את חלומו הגדול. שלום ליונתן ניר שנמצא בטורונטו בדרך לישראל. שלום ואחר הצהריים טובים. זה המסע המפרך עד קצה העולם. מה היה האתגר הגדול ביותר במפגש עם דובי הקוטב? אני חושב שבסופו של דבר המאבק הכי גדול הוא המאבק הפנימי עם עצמך, עם הספקות, עם הפחדים, עם הקשיים. בסופו של דבר שאתה כבר מוצא את הדוב, ואת הדוב הנכון לצלול איתו, אז כמובן יש את כל העבודה הטכנית המאוד מורכבת מתחת למים, של שני צלמים שעובדים יחד עם שלושה דובים. על זה אני לא יכול לדבר יותר מדי, משום שאני הייתי על הסירה ברגעים האלה, אבל אדם ועמוס, אדם רביץ' ועמוס נחום עשו עבודה מופלאה מתחת למים, כמו שגם תראו בסרט. איך עמוס נחום, הצלם שעקבתם אחריו, התכונן למפגש עם דובי הקוטב? הבנתי שהמפגש הראשון לא עבר כפי שציפיתם. העבודה עם עמוס נחום הייתה מרתקת. מדובר בבן אדם שכבר 35 שנה חי את החיים האלה, מטיסה לטיסה, מהרפתקה להרפתקה. המפגש עם הדוב לא הלך כמתוכנן, משום שאי אפשר לתכנן דברים כאלה. אתה ממש, אתה לא יכול לדעת מה הדוב יעשה ולאן הוא ישחה. היה לנו דוב אחד שרצינו להיכנס איתו למים, נעשה, עמוס נכנס איתו למים, החליט שזה מסוכן מדי וחזר לסירה. זאת אומרת, צריך להיות מאוד מאוד מחובר לטבע ולמה שהוא משדר לך ברגע, לחיות ברגע, להיות במומנט. ורק אז אני משער אפשר להביא תוצאות כאלה. אתם במרוץ נגד הזמן, בתנאי שטח ומזג אוויר לא קלים. תספר לנו על רגע השיא של המסע במפגש שלך ושל עמוס עם דובי הקוטב. טוב, מבחינת רגע שיא, כמובן שהרגע שבו הוא יצא מהמים אחרי שהוא הצליח לצלם את התמונה שהוא חולם אליה 35 שנים, או לפחות בוא נגיד, הוא עושה את הדבר הזה 35 שנים, חולם על התמונה הזאת 10 או אפילו יותר, שנים מאז שהוא ניסה בעצם לצלם את הדוב הזה וכמעט נהרג פעם אחרונה. אז קודם כל לראות בן אדם מ-65 בלי קשר לסרט שלנו ובלי קשר לצילום טבע בכלל, כשבן אדם מ-65 מגשים חלום של הרבה שנים, מתמודד עם פחד עמוק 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 שנמצא בתוכו, זה מאוד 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 מרגש. ואם אני צריך לבחור רגע, אז זה היה הרגע שהוא יצא מהמים והוא אמר לנו, הוא בא אלינו אחד אחד, נתן לנו חיבוק, אמר לנו תודה, ואמר שזאת הייתה, זה היה הרגע המאושר ביותר בקריירה שלו ואולי בחיים שלו. וזה היה רגע מאוד מאוד נוגע ללב, שמבחינתי היה אולי הרגע הכי חשוב, הכי חזק במסע הזה. אתה כתבת בלוג בשידור חי מהכותב הצפוני לגולשי ויינט, פרק הסיום הופיע כאן בכתבה. מתי נוכל לראות את הסרט על המסע? כן, אז באמת כתבנו בלוג מקנדה ארקטית לוויינט, ואנחנו מודים על שיתוף הפעולה הזה ושליוויתם אותנו שם והייתם איתנו ברגעים הקשים, מה שנקרא. והסרט הזה יהיה מוכן, אני משער, בעוד שנה וחצי. סרט שאני עושה יחד עם דני מנקין, השותף שלי. עשינו סרט שהוא קצת דומה, שנקרא הדולפין, שגם מתעסק במערכת יחסים המורכבת בין בן אדם ובין עולם הטבע. נראה לי שקוראים לי לטיסה, אז להתראות, תודה, ושנגיע בשלום ארצה. ביי ביי. יונתן ניר, תודה רבה.